ערב טוב. כמי שהיה החשב הכללי של מדינת ישראל בעת המשבר הכלכלי הנורא של 2003, לצד בנימין נתניהו, אני קובע באחריות מלאה, ישראל בדרך לפשיטת רגל כלכלית. אמנם משבר הקורונה הוא כוח עליון, אבל החורבן הכלכלי הוא כולו מעשה ידי אדם. תוצאה של עשר שנים של מנהיגות כלכלית חלשה. מנהיגות שנכנעה למונופולים ולקבוצות הלחץ ואתם יודעים על חשבון מי? על חשבון הצעירים, השכירים והעצמאים בעקבות המשבר, שמתי לב, התפתח ספורט לאומי חדש בישראל ייכנס ב-180 קמ"ש בראש הממשלה בנימין נתניהו לא שזה לא מגיע לו אבל מה שלא ברור לי זה איפה היו כל אותן תקוות חדשות